שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים, אתכם שוב יגאל סמט טויז, וזוהי סקירה של הסרט. מישהו רוצה לנחש? נכון, Thor Ragnarok. וואו, אתמול הייתי בסרט המגניב הזה ויש לי המון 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 להגיד, ואל תדאגו, זה ללא ספוילר. דבר ראשון, אני חייב לכם תוצאות של ההגרלה של הקופסה המתוקה של השוקולדים של דוקטור גרארד, והזוכה הגדולה שלנו היא מאיה גנדלמן. מזל טוב, בבקשה תפני אליי בפרטי כדי שאוכל לקחת ממך את הכתובת בשביל לשלוח לך את הפרס. אז לגבי הסרט Thor Ragnarok, אתמול הייתה בעצם הבחורה העולמית, כמובן שהייתה טרום בחורה שלצערי לא הצלחתי להגיע אליה, אבל אתמול באתי לסרט והיו שם לא מעט גיקים, ולי היה את הפטיש הכי גדול כמובן, שזה כי אתה נורא מגניב. עכשיו כמה מילים על אלילה, פחות או יותר מהטריילרים. אנחנו ראינו שתור מתמודד עם אלה שהגיעה אלה בשם הלה, לא משנה, שגם משמידה את המיולניר שלו, ובאמת מנסים לעצור את רגנרוק, שרגנרוק זה תכלס אפוקליפס של סוף העולם כזה של אסגרד, שזה איזושהי נבואה וזה, ומנסים לעצור את זה. זה פחות כל העלילה של הסרט, ובדרך תור עובר לא מעט דברים. עוד פעם מהטריילר ראיתם אותו נלחם בארנה של גלדיאטורים, כשהוא נלחם שם גם בהולק וזה, ראינו את כל הסיפור הזה, אבל בסופו של דבר כמובן הכל חוזר לאסגרד, ושם אנחנו פותרים את הבעיות, מה שדורש כמובן שיתוף פעולה בין כל מיני גיבורי על שונים, חלקם אפילו לא יראו לנו בטריילר, כן, אז באמת שווה לראות. אני רוצה לדבר קודם כל על ההתרשמות שלי מהסרט, ואני חייב להגיד by far, וכמה שחשבתי שדוקטור סטרנג'ר מצחיק, הסרט הזה מצחיק עוד יותר. אני לא יודע איך, אבל מרוול פיצחו את הנוסחה איך למשוך את הקהל בכל הגילאים, איך לעשות את הסרטים האלה מצד אחד קצת רציניים, מצד שני נורא נורא כיפים, נורא נורא מצחיקים, זאת קומדיה לכל דבר. כמות הצחוקים שהיו שם אני לא יכול אפילו להסביר לכם, אנחנו פשוט ישבנו וצחקנו כל הסרט, באמת לא נתנו לנו שנייה לנוח. סרט כיפי, מצחיק, עם המון אקשן, תלת ממד ראינו אותו, תלת ממד מטורף, היו שם באמת הבדלים מאוד מאוד גדולים. אני חושב שלאט לאט הטכנולוגיה הזאת, לפחות של הצלום כנראה משתפרת, כי אני מרגיש יותר ויותר עומק בין דברים, באמת משהו שלא הרגשתי בסרטים הקודמים. אני חושב שלמרוול, מעבר לזה שיש להם צוות שיודע לעשות תסריט וזה, יש צוות קומיקאים ענק שיושב וחושב איך לשפר אותו, לעשות אותו מצחיק. על הסצנה הראשונה שראינו את תור ככה קשור בשרשראות מתכת, שאגב ראינו חלק מזה בטריילרים, שם הם נותנים לנו את הטון של הסרט, ואנחנו פשוט מתים מצחוק כבר מהרגע הראשון. תור עצמו כדמות הוא קצת טיפש, קצת נאיבי, לפעמים הוא חכם וזה, אבל הוא מעולם אחר, הוא לא חושב כמו האנשים, לכן כל ההערות שהוא זורק, איך שהוא מדבר וזה נורא מצחיק. עכשיו אני רוצה לדבר על עוד חלק מאוד גדול בסרט הזה, וזה כמות הקאמאוז וכמות האיסטר אגז, ביצי פסחה ככה קוראים לזה, שהיו בסרט הזה, כמות בלתי הגיונית. לקחו כמה שחקנים לסצנות של דקה רק בשביל להראות שהם שם, אבל אנחנו נראה שם שחקנים שאתם באמת באמת לא צפיתם לראות, מדהים. הדרך שבה מדברים בסרט הזה, כדי שזה יראה נגיד מישהו בא כזה איזשהו וילן גדול ומדבר ונותן את הנאום של הוילן זה קלאסי, אז פתאום, נו מה אתם לא מכירים? פתאום הוא מתחיל לדבר כאלה בהערות ביניים, כמו שבן אדם רגיל מדבר של משהו לא מצליח לו. בקיצור, סרט נורא מצחיק מהבחינה הזאת, כמובן שאין מה לדבר, יש מלא מלא אקשן. הסרט הזה זה איזושהי נוסחה מושלמת בין צחוק, בין עלילה ברורה לבין אקשן. וגיד, הסרט הוא פשוט וואו, הוא פשוט מדהים, הוא מעולה. עכשיו אני לא יכול להגיד שבסרט הזה המשחק הוא הקטע שהשחקנים שם כאלה משחקים טוב, אבל כל הדינמיקה כרגיל בין תור ללוקי ולשאר הדמויות זה למות, וכל הצחוקים שהיו עם ההולק, אני את האמת חשבתי, את האמת באמת באמת אני לא נפלתי מהסרטים הקודמים של תור, כאילו זה יותר מדי כזה אגדה היה, ולמרות שאני אוהב את כל הסרטים של מרוול, אבל יש כאלה שאתה אוהב ויש כאלה שאתה אוהב פחות, התור תמיד היו אצלי, היה אצלי בתחתית של הערימה, אבל לא עוד. הסרט הזה באמת הקפיץ אותו למעלה, סרט כיפי. אני הייתי בטוח שאנחנו נצטרך את הולק, כשאמרתי, כשנסענו לסרט אמרתי לאשתי, טוב, אני לא מצפה מהסרט הזה הרבה, כי בכל מקרה אסגרד וכל השטויות האלה, אבל בטח ההולק יציל אותנו, אז אל תדאגו, אמנם ההולק שם והוא עושה המון קטעים וצחוקים איתו וזה, אבל תור עשה את העבודה שלו מצוין גם בכוחות עצמו. אז לסיכום, תראו, לחד משמעית, בלי לחשוב פעמיים, בלי להתאמץ, אני מביא לסרט הזה פשוט 10 מדדוגים מתוך 10, כי הסרט הזה מבחינתי מושלם, אין מה לתקן, סרט מדהים, כל הזמן מחזיק אתכם במתח, כאילו מבחינת אקשן, אין קטעים משעממים, המון גרפיקה, המון צחוקים, המון תור, המון הולק,
מה עוד אפשר לבקש מהסרט? בקיצור, סרט מדהים, עזבו את הכל, תחפו את הסקירה הזאת, תרוצו לראות אותו, כי לדעתי מסרט כזה פשוט אי אפשר להתבאס. סרט מושלם, כיפי, מדהים, ממליץ בחום. חברים שלי, תגידו בבקשה איזה סרטים אתם רוצים שאני עוד אסקור, ואם אהבתם את הסקירה שלי בבקשה, שימו לייק! אחרת, The God of Thunder, או מה שלא יהיה, יכיר אתכם. ולא לשכוח ללחוץ על הפעמון הקטן במקניב, כדי שלהיות מותקנים בכל סקירה חדשה שאני מוציא. כאן אתכם מיגל מיגל סמט, טויס, תודה שאתם איתי, וניפגש בסיקור הבא. לילה טוב.